מכל 5 ילדים בישראל סובל מפגיעה או התעללות. לרוב זה בידי מבוגר מסביבתו הקרובה, כמו בן משפחה, המטפלת בגן או מדריך בחוג. מה שמאפשר את הפגיעה הוא קשר של שתיקה, ואתה המבוגר שיכול להפסיק אותה, רק אם תבחר לראות ולפרוץ את קשר השתיקה. מה עליך לעשות? במדינת ישראל קיימת חובה לדווח על כל חשד להתעללות או פגיעה בילד מצד אחראי עליו. חובה שחלה על כל אזרח, בין אם הוא איש מקצוע ובין אם לא. הדיווח הוא על חשד בלבד, ואין צורך להוכיח את ההתעללות. למעשה הדיווח הוא בקשה שלכם לבדיקה מקצועית בלבד. אל תישארו עם המחשבות לבד. ניתן להתלבט, להתייעץ ולדווח לעובד סוציאלי במחלקת הרווחה, למרכז ההגנה הקרוב למקום מגוריך, או רק לדווח למשטרה. זכרו, אם יש ספק אז אין ספק. פרצו את קשר השתיקה ודווחו. לאחר הדיווח, העובד הסוציאלי בודק את החשדות וינסה לקבל מידע נוסף על הילד ומשפחתו ממערכות החינוך, הבריאות והסביבה הקרובה. על פי המידע שנאסף על ידי העובד הסוציאלי, מתקבלת החלטה איך להמשיך ולטפל בתלונה במסגרת שירותי הרווחה והאם להפנות אותה גם לטיפול במשטרה. במידה והטיפול הוא משטרתי, יוזמן חוקר ילדים, שהוא גם עובד סוציאלי במקצועו, כדי לשמוע את גרסת הילד. חשוב שתדעו, מדינת ישראל מעמידה מגוון תוכניות התערבות טיפוליות להבטחת ההגנה לילד והטיפול בו ובמשפחתו. רק אם כולנו נהיה מודעים ולא נחשוש לדבר על כך, הנושא יהיה על סדר היום הציבורי. פגיעה בילדים היא תופעה שחייבים לעצור כאן ועכשיו. בעזרת כוחות משותפים אפשר להבטיח עתיד טוב יותר לילדים.